עכשיו בעצם להיכנס. אוקיי. כן, אני צופה בערוץ של טוקה לייף החיים על פיסה, אז תירשמו גם על זה. ועל שאר הערוצים. הלאה, בואו ניכנס לערוץ שלי. 101 מנויים, זה ממש טוב. יאללה, עכשיו אנחנו עושים ארוך. שם בואו נשנה הערוץ. הרשמי בלי. יאללה. מה? אוקיי, אז עכשיו אנחנו בעצם, בואו נראה מתי חלק מהסרטונים שלי. פה 44 צפיות, או נראה אם עשיתם 5 לייקים, יפה.